שלום, מדבר ברק, מאתר טקסקול, המכללה המקוונת ללימודי מחשבים אונליין. היום אנחנו נלמד קצת איך מחליפים מעבד במחשב נייד. אוקיי? נייד, לא נייח, נייד. עכשיו שימו לב, זה הלוח האם שלי, פירקתי אותו כמובן. זה החריצי זיכרונות שלי, שכאן לכאן אנחנו מכניסים את הזיכרונות. כאן זה הצלע הקירור, זו הצלע הקירור שאנחנו צריכים לשלוף אותה כדי להגיע לתוך המעבד, ממתחת יש את המעבד, אז אנחנו מבריגים, פותחים את ארבעת הברגים שיש כאן בצלע הקירור, התפקיד שלה הוא לקרר את המעבד כדי שלא יישרף לנו, מוציאים את הצלע ויש לנו כאן את המעבד. שימו לב שזה BG צ'יפ וזה הכרטיס מסך המובנה. עכשיו שימו לב שכאן יש לי מנעול שהוא נעול ופה יש לי מנעול שהוא פתוח, זאת אומרת ציור כזה. אז שימו לב לחריץ כאן השחור, מה שאני עושה, אני פשוט פותח את המעבד כדי שאני אוכל לפתוח אותו. עכשיו אתם רואים הוא לא נפתח. עכשיו הדבר מאוד חשוב לפני שאני פותח, לא לגעת במעבד בידיים, אלא אם יש לכם כפפות אנטי-סטטיות וכדומה, כי אתם יכולים לשרוף את המעבד או את הלוח, קחו זאת בחשבון. אז אני פותח, זהו, העברתי את השפיץ הזה כאן לפתיחה, למנעול הפתוח, וכרגע אני יכול להוציא את המעבד, אתם רואים? אני ככה בקטנה הוציא את המעבד ואראה לכם איך זה קצת נראה בפנים, אבל לא יותר מדי. אתם רואים ככה זה נראה, ככה נראה המעבד מבפנים, למי שסקרן כמובן. אני אחזיר את זה חזרה ואחזור על אותו נועל. שימו לב שכאשר אני אבריג את זה, את הבורג כאן לצד השני, אז בהתחלה יהיה לי קל להבריג, ואחרי זה בשלב החצי השני יהיה לי קשה. ככה תדעו שזה הוברג כמו שצריך. אופה, זה הכל. עכשיו בואו נבדוק את זה, שזה באמת יושב כמו שצריך. הנה, זה לא זז. אנחנו נמשיך ונחבר את הצלע הקירור. למעשה, זה הכל. עכשיו שימו לב, בדרך כלל יש לנו, ככה בתור טיפ, יש לי מחשבים לפעמים ריסטארטים. אז בדרך כלל זה יכול לנבוע כמובן מהרבה דברים. בדרך כלל זה נובע מהצ'יפ הזה. אז כמובן שזה בערבון מוגבל, בדרך כלל מחממים אותו עם בלאואר ואז מוציאים אותו, אבל יש לו כמובן מלא פינים כאלה בתוכו, עיגולים כאלה, וזה סיפור להרכיב אותו בחזרה, ולכן מוטב שמעבדת מחשבים תעשה את זה ולא אתם, אבל זה בר תיקון. כמובן צריכים גם בלאואר ואת הכלים המתאימים כדי לחמם. אתם רואים כאן אין פה ברגים, זה לא כמו זה שיש פה פתיחה למעבד, זה בלאואר, צריך לשים פה חימום בצורה זהירה, ואז מוציאים את זה, את כל הרכיב הזה, רכיב BG. וזה כמובן הכרטיס, איפה הוא? הנה, הכרטיס מסך, האינטל המובנה שלנו. זאת אומרת, אתם שמים לב שיש פה הבדל בין המחשבים הנייחים לניידים, שפה הרבה מאוד אלמנטים הם מובנים. זאת אומרת, צריכים בלאואר כדי לחמם את כל הפלסטיקה קצת, בלי כמובן לשרוף את הרכיבים השונים. ולשלוף את הכרטיס מסך ולהכניס אותו חזרה. בקשר למעבדים אין שום בעיה, זה בר ביצוע, אבל חלק מהאלמנטים השונים הם מאוד מסובכים ומוטב להשאיר אותם למעבדת מחשבים או טכנאי מחשבים מיומן. אני שוב מתזכר אתכם לא לעשות את הדברים האלו בעצמכם, תשאירו את זה לבעלי מקצוע, לטכנאי מחשבים, ומוטב שהם יהיו טכנאי מחשבים ניידים.
ובנוסף, אם יש לכם מחשב חדש, קניתם, בא לכם לפתוח, אתם סקרנים, אל תעשו את זה. צפו בסרטונים שלי בכיף, באהבה גדולה, אבל אל תפתחו את המחשב החדש, כי תפוג לכם האחריות, בין אם זה מחשב חדש או ישן ועדיין הוא יש לו אחריות, פשוט ברגע שפתחתם אותו, תפוג לכם האחריות, וזה עולה המון המון כסף כל התיקונים שמעבר לכך. אז המדריך הזה באמת נעשה לידיעה בלבד, כדי שתוכלו לדעת, להשכיל, להבין, לדעת מי נגד מי, זה תמיד טוב לדעת. וזה הכל, מקווה שנהנתם. אני הייתי ברק, מאתר טקסקול, המכללה המקוונת ללימודי מחשבים אונליין. שלום ולהתראות.